טוב, אז שלום לכולם, קוראים לי אורן, אני הולך להציג את הפרו-סמינריון שלי בנושא של משבר האקלים, האם קיימת מחויבות חוקתית. אז קצת רקע על הנושא. היום קיים קונצנזוס, כמעט כולם מסכימים באופן מדעי, גלובלי, שמשבר האקלים הוא גם כתוצאה מפליטת גזי חממה, פחמן דו-חמצני בעיקר, על ידי האדם, על ידי פעילות אנושית. הפליטות האלה גורמות לכל מיני תופעות שאנחנו רואים כבר היום, בין אם זה גלי חום, בצורות, שיטפונות, עליית מפלס הים, היעלמות בעלי חיים, התפרצות מחלות ועוד. ואין מה לעשות, התחזיות לא כל כך אופטימיות, הן מצביעות על זה שבעתיד הולכת להיות עלייה והחמרה פה של כל התופעות האלה, אם לא נפעל באופן די דחוף. המענה עד היום מתחלק לשני מישורים מרכזיים. המישור הראשון והוא גם העיקרי, זה מדיני פוליטי, בעיקר דרך אמנות והסכמים, למשל הסכם פריז, אמנת המסגרת של האו"ם, יש גם כנסים בינלאומיים שהמטרה של כולם בגדול היא לקבוע יעדי הפחתת פליטות על ידי כל מדינה, שתצליח להפחית את פליטת גזי חממה שלה וככה לנסות להציל את המצב. המענה השני זה עלייה של המישור המשפטי, בעיקר בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר תביעות של אזרחים, ארגוני סביבה שתובעים ממשלות וגם תאגידים במקרים מסוימים, על דרך הטיפול שלהם, על המחדלים שלהם, על איך שהם פועלים מול משבר האקלים, ולעיתים הועלו גם טענות מהמשפט החוקתי לגבי פגיעה בזכויות אדם בסיסיות, תכף אני ארחיב על זה. בישראל המענה המשפטי עדיין בחיתוליו, אנחנו רואים שכן יש הסדרים מסוימים, כמו חוק אוויר נקי, או כמו יש את חוק האקלים עכשיו, שהוא עוד לא אושר, או בהתהוות. ההסדרים האלה הם די בודדים, הם לא נותנים מענה כל כך ראוי, הם לא קונקרטיים ולא פרקטיים, ואין בהם איזושהי אכיפה, תכף אני אדבר על זה. אז באמת שאלת המחקר שלי בהתאם למה שאמרתי זה האם קיימת למדינת ישראל מחויבות חוקתית לפעול מול משבר האקלים. הרעיון הוא לנסות לבדוק אם אפשר לתקוף את משבר האקלים משפטית דרך, לקחת את זה לדרך אחרת שהיא לא ההסכמים וכל מה שראינו, כל מה שקיים עד היום, אלא משהו קצת יותר במדרג נורמטיבי גבוה יותר, שממש לחייב מדינות דרך החוקה שלהן, דרך זכויות אדם בסיסיות, לפעול נגד משבר האקלים. אז למה זה חשוב עכשיו? הסיבה הראשונה היא שהזמן הולך ואוזל. מומחים מעריכים שעוד 10-15 שנים אנחנו כבר נגיע לנקודת האל חזור שבה לא ניתן יהיה להחזיר את המצב לאחור ולא יהיה ניתן למנוע את נזקי האקלים. הסיבה השנייה היא אדישות חקיקתית ומדינית. יש הרבה מדינות, ביניהם ישראל, שהן אמנם כן מציבות יעדים מסוימים, חלק גדול לפחות, אבל הם לא מספקים, הם לא עומדות אגב ביעדים האלה שהן מציבות לעצמם, ואין כאן אין אכיפה, גם אם מדינה לא עומדת בהתאם להסכמים ביעדים שהיא מציבה לעצמה, אין איזושהי אכיפה, אין מדיניות אפקטיבית, מדינות לא משקיעות כל כך כספים, צריך לעשות כאן איזושהי התעוררות, בהתאם לזה שגם הזמן שלנו באמת הולך ואוזל, ולכן הצעת המחקר היא אומרת שאולי אפשר לשקול לפנות להסדר נורמטיבי מחייב ויציב יותר, כזה בעל שיניים, שיהווה את התמריץ לממשלות לפעול, יעניק אפשרות באמת לאכוף את זה, ולא סתם אם לא תעמדו ביעדים אז לא יפה אבל לא נורא. למה הנושא הזה רלוונטי? הסיבה הראשונה זה תקדימים עולמיים. בשנים האחרונות יש כל מיני פסקי דין ברחבי העולם בנושא האקלים שהועלו שם טענות חוקתיות. אחד מהם זה בהולנד בשנת 2019, טענו שם כנגד הממשלה ממשלת הולנד שהיא מפרה את החוקה, מפרה גם שני סעיפים באמנת זכויות האדם האירופית, בגין זה שהיא לא עומדת ביעדים של עצמה, דרך היעדים שהיא הציבה לעצמה להפחית את הפליטות. כנ"ל גרמניה בטענה די דומה לגבי הדורות הבאים, שאיזשהו עקרון השוויון שהדורות הבאים הולכים להיפגע מאופן העמידה של גרמניה, או יותר נכון אי העמידה ביעדים שהיא מציבה על עצמה. והפסק דין לאחרונה יחסית בבית הדין האירופי, זו טענה שנטענה נגד שווייץ, פסק דין מאוד תקדימי, שגם כן קבע שזה שמדינה, איזושהי מדיניות חלשה של מדינה נגד משבר האקלים עשויה להוות הפרה של זכויות חוקתיות. זה תקדימים הם מאוד רלוונטיים, אפשר לגמרי להשתמש בהם עכשיו ולנסות לבנות פה איזשהו מתווה חדש. הסיבה השנייה זה מודעות ציבורית, אנחנו רואים שהציבור קצת מודע יותר למשבר האקלים, אנחנו שומעים על זה יותר בתקשורת, אנחנו רואים יותר עמותות, הנה גם תביעות לאחרונה, יש הרבה יותר פעילות כנגד להעלות את המודעות למשבר האקלים. אני חושב שהבחירה הנכונה היא באמת בפתרון המשפטי. אני חושב שזו בחירה טובה, כי הוא זה שיספק את השיניים. הסכמים זה יפה, אפשר לדבר, זה מצטלם מצוין, אבל כן צריך פה איזשהו גורם אכיפתי, צריך גורם שיבוא ויגיד מה קורה אם מפרים. ולכן אני מציע פתרון משפטי, ואני מציע לבחון אם אפשר לקחת אותו אפילו למחויבות גדולה יותר שניתנת לאכיפה, שהיא תהיה גם יציבה, והיא תיתן גם
לגיטימציה להתערבות של בתי משפט, בגין זה שאם יש כאן הפרה של מחויבות חוקתית, אז בתי משפט יתערבו. למה הנושא מעניין? זה כנקודת מפגש בין משפט תחומים משפטיים, זה משלב בין דיני אקלים למשפט חוקתי, למשפט מינהלי, למשפט בינלאומי, אני חושב שזה שילוב מאוד מעניין. עוד סיבה זה שמשבר האקלים נוגע בכולנו, כולנו באיזשהו מצב, אם לא אנחנו אז הדור הבא, נושפע מזה, אנחנו רואים את זה כבר היום בתופעות שציינתי מקודם ויש עוד תופעות נוספות. אני אישית נחשפתי לנושא הזה באמת בקורס באוניברסיטה, שבעיקר יצאתי מהקורס הזה עם שאלה אחת של איך יכול להיות שכולם מודעים לבעיה, משבר האקלים הזה שהוא אדיר והולך להשפיע פה על כולם, אבל מעטים מאוד באמת מקדמים פתרונות ובודקים שהפתרונות האלה קורים בפועל. ויכול להיות גם למחקר הזה השלכות מעשיות, יכול להיות השפעה ממשית אם הוא יתקבל ויגיע למי שהוא צריך להגיע על מדיניות האקלים הישראלית, ממש יהיה פה שינוי, יכול להיות שמדינת ישראל תראה את זה אחרת לגמרי, כשבתי המשפט יגידו שכל פגיעה באקלים, כל זיהום שמישהו מישראל מוציא, יש פה איזושהי פגיעה חוקתית, גם על ידי המדינה. אז איך אני הולך לענות לשאלת המחקר? יש כאן 4 שלבים שאני כרגע חילקתי, זה רקע, דין הקיים, משפט משווה, דין נורמטיבי. בשלב הראשון אני עורך סקירה קצרה על משבר האקלים, אני אתן את התופעות, אני אתן גם נתונים בדיוק, תחזיות לעתיד, ואני אציין את ההשפעה הרבה שלו באמת על בני האדם, שהם אלה שמחריפים אותו, ואני אזכיר בקצרה גם מאמצים שונים לשיפור המצב. לאחר מכן אני אזכור את החוקים הסביבתיים, מה שכבר יש היום בישראל, שזה בעיקר למשל חוקים קטנים, כמו חוק אוויר נקי, יש את חוק האקלים שעדיין נבנה, וזכויות חוקתיות רלוונטיות בישראל שעשויות באמת להיות התשתית למחויבות, כשאני מתרכז בעיקר בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ועוד זכויות שנגזרות ממנו, אם זה זכות לשלמות הגוף, זכות לחיים וביטחון, זכות לבריאות, כאשר גוף מזהם את הסביבה, אז עלולה להיפגע בריאות של כל אחד ואחת מאיתנו. ואני ארחיב גם על עתירות מרכזיות שהוגשו בישראל בנושא, כמו בג"ץ אדם טבע ודין משנת 2004, שגם שם דווקא השופט ברק קבע שאין לראות בזכות לסביבה ראויה, שהיא לא חלק מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שזו פסיקה מעניינת, ובג"ץ מגמה ירוקה הוגש ממש לא מזמן, 1.5 שנתיים האחרונות, שגם כן טענו שישראל מפרה את זכויות האדם הבסיסיות בכך שהיא לא פועלת מספיק נגד משבר האקלים. פשוט עוד לא היה את הדיון הזה באמת של הבג"ץ הזה, בית המשפט כרגע דחה את זה למועד לא ידוע. בשלב אחר כך אני אזכור את הפסיקות העולמיות בנושא, כמו שאמרתי, הולנד, גרמניה, נתייחס גם לבית הדין האירופי, אני אנסה לערוך השוואה ביניהם לבין המצב בישראל ולראות אם אפשר לאמץ את זה. כי מה שנקבע אצלהם, למשל גרמניה יש חוק אקלים פדרלי, יש לה חוקה שונה משלנו גם להולנד, וצריך לראות האם אפשר בכלל לעשות את ההתאמות האלה, מה שנקבע שם, למה שיכולים לקבוע פה. בסוף אני אביע את דעתי על הנושא ואני אציע את הדין הרצוי בעיניי שיוכל בישראל. אלה הכיוונים הראשונים שלי לפתרון. הכיוון הראשון זה לנסות להכיר במחויבות חוקתית בצורה עקיפה, זאת אומרת להגיד, אפשר אולי לנסות להגיד, יש לנו היום כבר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו למשל, ואפשר פשוט לבסס את המחויבות החוקתית של ישראל כנגד משבר האקלים, באמצעות השימוש בחוקים שכבר קיימים, זה לא לעשות יותר מדי, אפשר לנסות לבקש מבית המשפט באיזשהו פסק דין, באמת להרחיב את הפרשנות של החוקים שקיימים היום, וכך חוקי היסוד. דרך נוספת, כיוון נוסף זה שאפשר לנסות באמת, כמו שאמרתי, להשתמש בפסיקה העולמית, לקחת את זה כמודל אפשרי ליישום, להעתיק את הפסיקה שם, לראות כמובן עם ההתאמות הנדרשות, להם יש חוקה, לנו יש חוקי יסוד, האם זה מתכנס ביחד, בהתאם מה שנקבע בפסיקה, ואפשר גם לשקול חקיקה חדשה שתעגן במפורש את החובה של המדינה לפעול. זה יהיה קצת יותר מאתגר, לעשות חוק יסוד אקלים, אני צריך לראות אם זה משהו שיכול לעבור, אבל כן אולי לשנות את חוקי היסוד הקיימים, להוסיף איזה סעיף, למקד אותם קצת יותר, גם לנושא של האקלים. צריך גם להתייחס לאיזשהו קושי מרכזי כאן, שהוא באמת לראות מה תפקיד בית המשפט לעומת תפקיד הממשלה. האם הוא יקבע, בית המשפט זה שיקבע את המדיניות כאן של מלחמה במשבר האקלים, או שזה משהו שצריך להשאיר לממשלה. זה גם שאלות שאני אתעסק בהן בעבודה. זהו, תודה רבה לכם על הקשבה, ואני אשמח לשמוע את ההערות שלכם.